בלוח זמנים, כי היא צמצמה אותם, כי היא אמרה להם דווקא בשעה הזאת. וזה לא נוח להם. רגע, בסדר, אז היא מצמצמת אותם, אומרת להם, תגיע בשעה הזאת, והם אומרים לה, אנחנו נצמצם אותך, נגיע מתי שאנחנו רוצים, ואז ככה, ועכשיו אנחנו נלביש את זה. כן, זה... רק רציתי להסביר, שתבינו איך זה אמור לעבוד, ששואלים אותך שאלה, אוטומטית, מה המהות, איזה בעיות אפשריות, מה התשובות האפשריות, עכשיו נשחק ונדבר, נשחח, אבל זה סתם יהיה. אתה הבנת? אבל... מההתחלה. מההתחלה? מה את רוצה? מה הבעיה שלך עם לוח זמנים? הבעיה שלי שכשמישהו מבטיח לי שהוא מגיע בשעה מסוימת, או שמתקשרים אליי, או קובעת פגישה עם מישהו, וכשהם לא עומדים בלוח הזמנים כמו שמובטח לי, אז אני לא מבינה למה אני מקבלת קוצר נשימה. אני כואבת לי הבטן, ואני מתחילה קצת, אני מתעצבנת איך בן אדם לפני שעה אמר לי שהוא יגיע, ואיך הוא לא מגיע? איך יכול להיות דבר כזה? שימו לב, למה היא אמרה איך בן אדם אמר לי לפני שעה שהוא יגיע והוא לא יגיע? למה היא אמרה איך בן אדם אמר לי? למה היא לא אמרה איך בן אדם אמר שהוא יגיע והוא לא יגיע? כי היא... לי הזה. כי מה שמפריע לך זה לא ברמה הפילוסופית, איך בן אדם אומר משהו ועושה אחרת. איך הוא אמר לי בפוקט הפרסונלי? הוא לא מבין כמה אני חשובה, אתה מבין? כן. מה היה יודע, הוא היה מקדים בחמש דקות לפחות. אז היית אומרת לו, תקשיב, אמרתי לך, לא להקדים בחמש דקות, שבע זה שבע. גם זה אני אומרת, גם את זה, אני לא יודעת, אי אפשר. רגע, מגיע באיחור או לא מגיע בכלל? מגיע באיחור, זה לא משנה, לא עומד בלוחות זמנים, זה אותו דבר. אם הוא לא מגיע בכלל, אז הוא כבר לא יגיע, הוא כבר לא יחיה. אני אנחוג אותו. אבל באמת, איך אנשים מבטיחים, גם ביום יום, שלב רע, כל אחד. הוא לא רק שהוא אמר לך שאני עומד היא, הוא אמר לך שהוא מגיע. עכשיו אני מבינה, נו. צנצנת אותו, אבל הוא לא באמת התכוון להצטמצם. אבל למה אני מתעצבנת? תן לי לדבר איתך. למה אני מתעצבנת? מההתחלה. למה אני צריכה להתעצבן מזה? את שואלת למה את מתעצבנת? הרי בשכל אני מבינה. מה את מבינה? אני בשכל מבינה שהוא לא חייב לי כלום. הוא חייב לך? אני לא חייב לי כלום. הוא חייב? אני חייבת לו. על כך אני מרגישה. אני מרגישה שהוא חייב לי. אתה אמרת דבר, ואני רוצה שאתה אמור מאחור המילה שלך. ואם לא, אז תתקשר, תודיע שאתה לא מגיע. תהיה אחראי למעשים שלך. או שאתה מאחר. או שאתה מאחר. תתחשב בי גם. אבל אני כל הזמן, אני כבר אישה לא צעירה, ואני כל הזמן, אני מרגישה שאני קודם מחנכת את העולם. עכשיו בואי נשאל שאלה. לא הצלחתי לחנך את העולם. עכשיו בואי נשאל שאלה. בואי סתם נשאל שאלה טכנית. כשאת קובעת עם מישהו, נגיד, לשעה מסוימת, זה פגישות של כמה זמן הפגישה, נגיד? כמה זמן שאת פוגשת את הבן אדם, לכמה זמן את פוגשת אותו? אני עכשיו. יפה, לא, רציתי שתהיה תשובה כזאת. כי אם נגיד זה הפגישה של 10 דקות, אולי מאחר ב-5 דקות, נכון? אבל עכשיו, כשאת פוגשת אותו שעה, למה זה שעה? כי זה שעה מלאה או זה טיפול של שעה, נגיד? טיפול של שעה, נכון? יפה, הטיפול של שעה יכול להיות גם 55 דקות, נכון? יפה, עכשיו שעת, עכשיו בן אדם שקובע ל-7, הוא אומר, אוקיי, יש לי זמן מ-7 עד 8. אז הוא בא בנוח שלו, ב-7:05, 7:10. אבל כי הוא לא חושב שזה משנה. כן. את מהצד שלך מחכה ב-7, אבל הוא לא חושב שזה משנה, הוא לא חושב שזה קריטי. אבל אני כשהיא... אני חושב שאלה, הטיפול חייב להיות בדיוק, נגיד, זה תמיד שעה, זה תמיד שעה. כן. אוקיי, עכשיו זה בדיוק שעה, או זה לפעמים פחות משעה? זה לפי איך שאני רוצה. יפה. זה הקטע, שאם זה, ואני אגיד לך עוד דבר, אם זה גם היה בדיוק שעה, וכאילו אין, זה בדיוק שעה עגול, אז הוא היה מבין שקבעתי מישהו אחר ל-8, ואז הוא 8 ומשהו, ואז הוא מגיע, בדיוק ב-7. אני אומרת את זה. אבל זה לא אכפת לו, כזו מבחינתו, תקצרי לו את הטיפול. אז אני אומרת. יופי, הגעת בקצת יותר מאוחר, מגיע לך שעה, אז עכשיו תקבלי רק 50 דקות. את לא צריכה להגיד את זה, תני לו 50 דקות וזהו. אבל אני רוצה להגיד לו כדי שידע, למה? מה אכפת לך? לך עדיף שיבוא ב10-8, תני לו טיפול 10 דקות ושילם לך שעה, מה אכפת לך? אנשים... את הבנת מה אני אמרתי? אני בדיוק שאני הבנתי. אבל אני... שידע. למה שידע? זה, אתה רואה, נו, זה הדפיקות שלי. לא, אז שנייה. אז קודם כל, אוקיי, עכשיו בואי נסביר. למה אני צריכה כל כך להבהיר את הדברים שמוכים ברורים? למה אני צריכה או למה אני מרגישה שאני צריכה? טוב, מה מייצג אצלך הקטע של השעה? למה אני באה אליך? למה אני באה אליך? לא יודע. כי אני מרגישה שמשהו לא בסדר אצלי. למה כולם צריכים לעשות בדיוק איך שאני רוצה?
אני לדעתי, תחושה אישית שלי, יש משהו שאני יודע עליך שאת שכחת. מה אני יודע לה שהיא שכחה? מה אני יודע לה שהיא שכחה? למה היא רוצה שכולם יעשו את מה שהיא אומרת? למה לא בזה רצון שלי, לא? אני אסגר איתך, כי פעם, מה היה פעם? פעם היית אלוהים, את רק שכחת, את לא יודעת בכלל, את יודעת איך הגעת לפה? פעם לפני שהיית מי שעת היום והתעסק משהו והתעסקת היום, את יודעת מה התפקיד הקודם שלך, מה היית בגלגול הקודם? בגלגול הקודם היית אלוהים, עכשיו כאלוהים, כולם עשו את מה שאת רוצה. ופתאום התבלבלת, שכחת את זה, פתאום אמרו לך, טוב, עכשיו תעשי תפקיד מסוים. אבל בתת מודע, את זוכרת את זה שהיית פעם אלוהים, ואת אומרת, כאילו זה לכן מציק לך, למה לא מקשיבים לי? תבינה? זה צרוב לך, כאילו זה בתת מודע כזה, למה? הם צריכים להקשיב, זה אני אלוהים, אני אלוהים. יכול להיות שבאמת כל הזמן חשבתי שאני אלוהים. עכשיו, אם היית זוכרת את זה... פתאום אני מבינה שאני אלוהים. עכשיו, אם היית זוכרת שאת אלוהים, אם היית זוכרת את זה באופן מודע, את חושבת שהיית כועסת יותר עליהם או פחות? יותר. פחות. רגע, עוד פעם, סליחה, אם היית חושבת שאת אלוהים, היית זוכרת שאת אלוהים, כן. חושבת שהיית כועסת יותר על אנשים שלא מקשיבים לך או פחות? פחות. למה פחות? פחות, כי אני אלוהים ואני יכולה לעשות מה שאני רוצה. אבל הם לא מקשיבים לך. אבל הם לא מקשיבים לך. זה אני אתן לך 50 דקות, לא שעה. לא, אבל למה שאת יחסית פחות על זה שמזלזלים בך? כי אם את אלוהים, אז בעצם את זוכרת, רגע, גם זה שהוא מאחר, זה אני גורמת לזה בכלל. יפה. יאו. נכון. אצל הדתיים יש להם אלוהים שהוא כזה חלש. אתה יכול לעשות נגד מה שהוא רוצה. הוא אומר משהו ואתה יכול לא להקשיב לו, ואם לא תקשיב לו הוא יכעס עליך, ואז הוא יעניש אותך. אבל אם אתה מבין מה זה אלוהים, אתה לא יכול, מה זה אלוהים? אלוהים זה מישהו שאתה לא יכול לעשות אחרת מה שהוא רוצה. אז הוא לא יכול גם לחוס עליך. דיברנו על זה. כן. עכשיו יבוא מישהו דתי ויגיד לא נכון, אלוהים שלנו הוא כל כך חכם וכל כך מוכשר שהוא יכול, שאתה לא יכול לעשות נגד מה שהוא רוצה, אבל הוא נותן לך בחירה שאתה תוכל לעשות נגד מה שהוא רוצה והוא יעניש אותך, זה אם לא תעשה. אז אני אומר, נכון, והוא עוד יותר חזק מזה, הוא גם יכול לתת לך בחירה שאתה עושה מה שאתה רוצה, ואז ברגע הדקה האחרונה לוותר לך שעשית נגד מה שהוא רוצה. גם את זה הוא יכול לעשות. נכון? אם הוא יכול לכל, אז הוא גם יכול להגיד לך, תעשה, ואם לא תעשה, אני אתן לך עונש, ובסוף להגיד, לא, אני עכשיו נותן לך, יאללה, כנס פנימה, אם לא יודע. עכשיו נתת לי בכלל להבין. זה כאילו היפוך על היפוך על היפוך, אבל אם הוא יגיד לך, לא, ומה ההיגיון שאלוהים יגיד לך, תעשה משהו, ואחר כך הוא יוותר לך על זה, נגיד לו, ומה ההיגיון שאלוהים בכלל יגיד לך, תעשה משהו? כאילו, מה ההיגיון? ובזה אין היגיון. יא, זה יפה שאני לא ראיתי את זה ככה. טוב, שאנשים מאחרים לך, לפגישות. זה מה שבאתי לשאול אותך. אז זה אני ששואל אותך. אם אני... יש לזה משמעות עבורך. אוקיי, אז מה את מרגישה? באמת, רק בגלל זה באת פה. אני מרגישה רע, אני מרגישה רע. זה, מה זה רע? אני מבינה שזה לא כזה סוף העולם. אני, פה אני מבינה ששום דבר, ואני בסך הכל נשאל בבית, כלום לא קרה. אבל למה, אז למה אני אומרת עכשיו? אם את הולכת ברחוב ומישהו מקלל אותך, לא מפריע לך? לא. אם הוא מכיר אותך? גם לא. אם הוא לא מכיר אותך? לא מעניין אותי. אוקיי, ואם הוא... שום דבר. זה גם לא מפריע לך? לא. אם נגיד את קובעת איתו שעה והוא לא מגיע? אני אפוצץ. למה? זה אני לא יודעת למה. טוב, מה מייצג אצלך להגיע בזמן? טוב, אני אתן לכם עוד הסבר מה יכול להיות שקורה אצלה במוח. יכול להיות שהיא נגיד מקפידה להגיע בזמן, ואז היא מצמצמת את עצמה למען דברים, ואז היא סובלת למען דברים. עכשיו, כשאת מנסה להגיע לפגישות בזמן, את בעצם אומרת למוח שלך, אז המוח שלך אומר לך, תראי איך את סובלת, את צריכה להגיע בזמן. אז המוח שלך אומר לך, לא, את לא סובלת, צריך להגיע בזמן, כולם מגיעים בזמן. ואז כשמישהו מאחר לך לפגישה, אז המוח שלך אומר לך, את רואה, לא כולם מגיעים בזמן, את סתם פיירית שאת מגיעה בזמן, ואז את העצבים על זה שאת צריכה להגיע למקומות אחרים בזמן, את מוציאה לאלה שלא יגיעו בזמן לפגישה. כן. את הבנת? כן. מה הבנת? בטח שהבנתי. מה הבנת? אני לא יודעת לחזור אחריך, אתה יודע, אתה מדבר ככה, אני לא יכולה לחזור ככה. אני מבינה. רק נתתי דוגמה למה יכול לגרום לעצבן בן אדם שאיחרו לו. בכלל זה לא מעצבן אותך, מעצבן אותך שהתסכול על זה שמישהו אחר, שהיא צריכה להגיע למקום אחר בזמן, זה הצד להוא שאיחר. כן. למה? תסבירי. אם לא תדעי להסביר, אני אסביר עוד פעם. סתם, מה ההסבר? לא יכול להגיד לך
אני אסביר עוד פעם. כשמישהו מאחל על הפגישה, למה יכול להיות זה כל כך חמור? כי איזה דבר טוב יכול לצאת לך מזה שאנשים לא יאחלו לפגישה? נניח שאת רגילה לא לאחר לפגישות. אני אף פעם בחיים לא יאחר. ברור. עכשיו, זה כיף לא לאחר? לא. זאת אומרת שאת עושה דבר לא כיפי, את עושה דבר שהוא לא כיף לך. זאת אומרת, את לא מאחרת לפגישות, ואז כשהמוח שלך אומר לך, אבל למה את עושה דבר שלא כיף לך, את אומרת לו, ככה צריך, ככה צריך. כן. זאת אומרת שאת מגינה על עצמך מהסבל, ויש לך לאחר לפגישות, ואת מגינה על עצמך על ידי, על ידי זה שאת אומרת לעצמך, טוב, חייבים לא לאחר לפגישות. עכשיו, ברגע שמישהו מאחר לפגישה, זה בעצם כאילו אומר לך, את סתם פריירית שאת לא מאחרת לפגישות. כן. לדוגמה, זה סתם דוגמה, יכול להיות עוד סיבות. לא, מה, יכול להיות שאני גם רוצה ש... כמו שאני סובד שגם הוא יסבול? כן, אני אסביר לך למה. כי אז זה הופך את הסבל יותר לגיטימי. מבינה? לא. אני אסביר לך, אם נגיד את עובדת, את רוצה שכולם יעבדו. למה? כי אם נגיד את עובדת, בסדר לך שאת גם עובדת... גם זה נכון, זה גם נכון. בסדר לך שאת עובדת, אתה לא, כן. אבל אם יורו לך שכולם בחופש, ודאי למה רק אני עובדת? אם כולם עובדים, בסדר, אז כולם עובדים. נגיד, יש את צריכה לאכול כל יום שלוש פעמים. זה מעצבן אותך? לא, נכון? למה? כי כולם ככה, נכון? אבל תארי לעצמך מה קורה, נגיד אומרים לך שאת צריכה לקחת תרופות שלוש פעמים ביום, מה היית אומרת? למה אני צריכה תרופות? למה? כי לא לוקחים תרופות, למה רק אני לוקחת תרופות? אבל אם אומרים לך, כולם לוקחים תרופות שלוש פעמים ביום, בסדר, זה אחרי. זה מרגיע אותי, כן. בדיוק, זאת אומרת, אם כולם סובלים, זה כאילו בסדר. כן. צרת רבים, חצי נחמה. וטיפשים. נכון, נחמה פשוטים. עכשיו, אותו דבר אצלך, את אומרת, כאילו, אם כולם לא יאחרו, אז זה בסדר שאני לא מאחרת. אבל אם כולם, אבל אם אנשים מאחרים, אז למה אני לא מאחרת? עכשיו, אז למה שלא תהיי כמוהם? כי את מפחדת שאם תאחרי, יהיה לך מזה, זה חיסרון. טוב, בוא ניתן עוד היבט. מה יכול להיות שגורם לך לכעוס על זה שאנשים מאחרים? מה זה מייצג אצלך מאחר? אם מישהו אמר לך מראש, יכול להיות שאני אאחר, זה היה בסדר? יותר טוב. למה? למה? מה המשמעות של הדבר? רגע, ואם מישהו היה מתקשר ואומר לך אני מאחר, זה היה מעצבן אותך? פחות, פחות. אבל אני תמיד מפרשת את זה, אז אני אומרת, למה אני כשאני צריכה לצאת לאיזה מקום, למה אני, תמיד ככה, למה אני מצליחה לצאת בזמן? למה אני יודעת לתכנן את היום שלי בצורה כזאת שהכל יהיה בזמן כמו שצריך? למה אני יודעת לעשות את זה ככה? למה מישהו אחר לא יודע שהוא צריך לצאת בזמן? אז את בעצם צריכה לשמוח. את בעצם צריכה לשמוח כשמישהו מאחר. להגיד, וואו, איזה מוכשרת אני שאני יודעת לא לאחר. זה שאני מוכשרת, אני כל הזמן, אני כל הזמן, אני עוד תודה לעצמי מדליה. אבל למה את כועסת על זה? אני כועסת על אחרים, כי אני רואה, מטומטמת, את לא יכולה להגיע בזמן. אני לא מבינה, מה את נסגר איתך? מה הסיפור שלך לקום חצי שעה לפני זה? אני לא מבינה. למה את חושבת שהיא מטומטמת? כי אם בן אדם לא יודע להתכנן כמו שצריך לדברים, הוא מטומטם. ולמה זה מפריע לך שהיא מטומטמת? למרות שיכול להיות שהיא... כי היא לוקחת אותי בגלל זה, היא מטומטמת. קודם כל יכול להיות שהיא תכננה מראש לאחר, נכון? קשה לי להאמין שבן אדם מתכנן מראש לאחר. למה לא? בפגישה. למה לא? למה לא? אבל היא מכירה אותי, מי שקובע איתי יודע מי אני. באמת? כן. מי את? אתה רואה, זהו, זה הבעיה, אני לא יודעת מי אני. אז מה אתה עושה שאני אחרים? אני אלוהים, עכשיו שאני אלוהים, אבל... אני לא מבינה למה אני מרגישה שמישהו חייב לי משהו. אני לא מבינה למה אני חושבת ככה. אני אגיד לך, כשהיית ילדה, אמרת אמא שלך תקני לי, והיא אמרה לך לא, ומאז יש לך טראומה, ואת מנסה להשיג את האמא דרך הלקוחות. בולשיט. למה בולשיט? כי אני לא מבינה בדברים האלה. אבל זאת האמת. את לא זוכרת שהיית יודעת שביקשת מהורים שלך משהו והם לא רצו, את לא זוכרת? יש ילד שהכל... יש ילד כזה בך בעולם? את זוכרת שכשהיית ילדה ביקשת מהורים שלך משהו והם לא רצו, את זוכרת? דבר אחד? לא קיבלתי. היו כמה דברים כזה. לא קיבלתי כלום, מה? נו יפה, ולכן מאז את כאילו בעצבנית על זה שאנשים לא עושים את מה שאת רוצה. אתה רציני עכשיו? כן. שמה? שבילדות לא קיבלתי מה שרציתי? ובגלל זה עכשיו חשוב לך לקבל את מה שאת רוצה. אני חושבת שאני יכולה להסכים איתך בכל ילד אחר, בכל אדם אחר. זה גם. אני יכולה להסכים. נכון. אף אחד לא קיבל, אף אחד לא קיבל, הוא בדיוק כמו כל מה שקיבל. לכן זה לא אומר כלום. נכון, זה נכון, ולכן זה לא אומר כלום. אבל זה כמו לשאול, ולמה בפעם הראשונה כשרציתי עם הורים שלי והם לא נתנו לי, למה אז הצבן אותי? זה גם לא אומר כלום, זה לא אומר כלום מאוד סיבה, כי אם נגיד, אם... אולי אז לא כל כך יצבן אותי. אולי
אולי אז אני לא הבנתי. אם הפסיכולוג יגיד לך, את בטראומה מזה שכשהיא ילדה, ביקשנו הורים שלך ולא נתנו לך, ולכן עד עכשיו את בטראומה, וכל פעם שלקוח מאחר, זה מזכיר לך טראומה שהייתה לך כשאימא שלך לא הכרה לה מולדת שלך. בגלל זה אני לא הולכת לפסיכולוג. רגע, נניח. עכשיו, מה, למה זה לא נכון? כי תגיד לו, אוקיי, ובפעם הראשונה שהייתי בטראומה שאימא שלי הכרה, למה אז זה הפריע לי? כן. כאילו, בטראומה ממה הייתי אז, כאילו. כן. בפעם הראשונה שסבלתי, למה אז סבלתי? נכון. לכן זה קשקוש. נכון. אוקיי, בואי נמשיך איתך. למה חשוב לך שאנשים יגיעו בזמן? מה האמת? מה זה? אם אנשים אומרים את פיך בדברים אחרים, זה גם מציק לך או רק באיחורים? מה זאת אומרת? הם אומרים את פיך, כאילו, את אומרת למישהו משהו והוא עושה אחרת. מה השאלה? אם את אומרת למישהו, השאלה היא, האם זה מציק לך פה רק בגלל, נגיד, שהם גוזלים לך זמן, אולי נגיד זה, או שזה עצם העיקרון, שמעת למישהו משהו והוא עושה אחרת. את מבינה את הכוונה? כן. יש מצב שבן אדם יגיד... שניהם. יש מצב שבן אדם יגיד, תקשיב, אם אני אומר למישהו לעשות משהו, הוא צריך לעשות את זה, לא אכפת לי, שיעשה. גם הוא לא גנב לי זמן. אבל למה הוא לא עשה את מה שאמרתי לו? יותר... יש מצב שאת אומרת, לא אכפת לי, רק למה הוא צריך לדפוק לי את הזמן? לא, יותר אכפת לי שבזמן הזה שקבעתי פגישה, ואני ישבתי וחיכיתי כמו מטומטמת, ובן אדם לא מגיע, ואני בזמן הזה יכולתי ללכת עכשיו לטייל, לא יודעת. לישון עוד כמה דקות. לישון עוד כמה דקות, אמת. כן, כי אני מהר זה, ושותה מהר את הקפה, כי אני יודעת שאני צריכה לקבל את הבן אדם ולהיות מוכנה. ואיך מישהו אחר לא מכבד את זה? תגידי לי, ואם מישהו נגיד היה מקדים לפגישה, זה היה בסדר מבחינתך? לא, אני גם מתעצבנת. אוקיי, שאלתי. אבל אני לפחות רגועה, אני יודעת שהיא יושבת שם בצד, לפחות שתשאיר. אבל לפחות אני רואה אותה. לא, אבל אז היא גם לוקחת לך זמן. כי בזמן הזה את רוצה לעשות משהו אחר. לא, אז היא מזרזת אותי מהר, קפה ככה את התוצאה ואני הולכת. אומרת, יופי טוב. אבל למה היא צריכה לזרז אותך? אמרת לה שבע, זה שבע, למה היא צריכה לעבור חמישה לשבע? כי אני מתחשבת בה שאולי היא יושבת וקשה לה, ואולי זה, אני יודעת מה. טוב, את הבנת. אני מתחשבת כל הזמן. אתה הבנת, נכון? אז זהו, אני מתחשבת באחרים, אז אני רוצה שיתחשבו גם בי. זאת אומרת, למה אני צריכה? נכון, אנחנו לא רוצים שתחשבים לנו. זה הבעיה שלי, אני רוצה לקרוא את הבעיה. טוב, תסבירי לי עוד פעם. אז מה מפריע לך אמרנו? שהם לא מתחשבים בך? אני מתחשבת באחרים שיתחשבו גם בי. למה חשוב לך שאנשים יתייחסו אליך כמו שאת מתייחסת לאחרים? חשבתי שאת מתחשבת באחרים כי את בן אדם טוב, לא ידעתי שאת עושה את זה כדי שיתחשבו בך. לא, אני חושבת שאני בן אדם טוב. יפה, אז בן אדם טוב זה מישהו שמתחשב באחרים, גם הם לא מתחשבים בך. זה כמו שמישהי אמרה, זה כמו שמישהי אמרה, אהבתי אותו בלי תנאים, עד שהוא עשה ככה וככה. כן, אבל אני אומרת, לא מבינה למה אני לא מרגישה טוב כשלא... זאת אומרת, זה פיזי אצלי. מילא, תזאת רק שאני יכולה להתגבר על זה, אני כבר יכולה להגיד, בסדר, שוש, תרגיד, תרגיד וזה. אבל... טוב, אני אסביר לך, אבל... פיזית! פיזית, הבעיה אצלי היא פיזית. לא, פיזית כי זה סימפטום של מה שעובר לך בראש. נכון, זה... אני יודעת. עכשיו אני אתן לך עוד הסבר. אז אני עושה נשימות, פתאום אני אתן... את עצמי עושה נשימות. טוב, תקשיבי. אני אתן לך עוד הסבר שהוא דומה להסבר שהסברתי לך קודם על הפסיכולוג, אבל זה הסבר דומה, אבל הפעם הוא כן נכון. כן. יכול להיות מצבים, נגיד שיש בחיים שלך אנשים שעושים נגד רצונך, שהם אומרים את פיך. לדוגמה, יש הרבה דוגמאות, אנשים שעושים נגד רצונך. ושם אין לך פשוט מה לעשות עם זה. נכון. והעצבים שמצטברים על זה שהם עושים נגד רצונך, זה יוצא על הלקוח שאיחר נגד רצונך. זאת אומרת שלא יצויר, שאותו וזה וזה וזה, לא היו עושים נגד רצונך, והייתי איתם בהרמוניה, אז היה פחות אכפת לך שהוא איחר, בסדר, נו, זה עושה נגד רצוני, מה אכפת לי? מאוד יכול להיות. אבל יכול להיות שבגלל שיש לו בתוכך מטען של עצבים, על למה הוא עושה נגד רצוני, למה זה עושה נגד רצוני, דברים ספציפיים, את כאילו מלאה בנגטיביות כלפי אנשים שמזלזלים באח, ואז מישהו, ואז כאילו, עכשיו את לא יכולה להוציא עליהם את העצבים מסיבות כאלה ואחרות, או שאת מוציאה וזה לא עוזר, ואז עכשיו שמישהו עושה נגד רצונך, אז כאילו את הלחץ הזה זה יוצא עליו. גם זה יכול להיות. זה מאוד יכול, כן. אני מרגישה שזה בלתי. אוקיי, עכשיו בוא נתקדם לכיוון הפתרון, זה הבנו? אתה הבנת? כן. אוקיי, בוא נתקדם לכיוון הפתרון. זה בעיה של כולם. זה אותו דבר. אוקיי, מה הפתרון? פתרון אחד, להבין שזה מה יש,
וזהו. בסדר? לא, לא רוצה ככה, לא. אוקיי, בסדר, בסדר. לא רוצה. תכף שם. לא, אבל היא לא רוצה את הפתרון הזה. לא רוצה. זה בסדר, עכשיו למה אני מתחיל בפתרון הזה? פתרון הזה, אני יכול לשבת בבית, לא לבוא אליו. לא, זה לא נכון. נזלו לך למה. למה אני מתחיל בפתרון הזה? כי תכף שאני אגיד לה את הפתרון השני שהיא צריכה להתאמץ, אז תגיד, אין לי כוח להתאמץ, אני לא יודע, יש לך את הפתרון הראשון. כן. לא, אבל אני לא רוצה את הראשון, אוקיי, זה תמציא. לא, לא. אני מוכנה כן להתאמץ, ואני כן רוצה לפתור את הבעיה, ובגלל זה אני אקח. זהו. בסדר. ואני כן מוכנה להתאמץ. אני לא, אז תתאמצי לקבל את המצב איכשהו. אני רוצה חיים טובים. זהו, ככה אני החלטתי. אין לי יותר מדי שנים, אני צריכה רק ליהנות ממשהו. איפה אתה יודע? איפה אני יודעת? 93 היום מישהו זה. כמה? זה לא משנה. הרבה. חשבתי שתגיד למשהו אחר, אולי המדע יגלה משהו שמאריך חיים לנצח, אתה יודע. יכול להיות שיגלו. את האמת ככה אני מחכה לזה, אני חושבת שזה יקרה. כל כך טוב לך פה שאת רוצה להמשיך. אלוהים לא רוצה אותי שם, הוא אומר, שקט, אתה עושה לי בלגן. יש ברבי נחמן מסופר בחיי מורן שמישהו מת. מה אני אספר לכם? אפילו לא ידע לכם את הציטוט. לא, אני אספר לכם, אפילו לא ידע מזה, אפילו לא ידע מזה. אני אביא לכם את הציטוט, אני אביא לכם את הציטוט. מישהו מת, הוא אפילו לא ידע בזה. זה בהקשר של המוות. יש בחיי מוהר"ן, באות, בספר חיי מוהר"ן של רבי נחמן. תקשיבו, באות תף מדלת, כתוב ככה, סליחה, בעוד תף ממה, כתוב ככה, כמה אנשים באו לפניו שהיו חולים גדולים, והוא ראה שהם מוכרחים למות, והיה מדבר על ליבם, מה לכם לדאוג מן המיטה? הלא שם הוא עולם נאה ביותר מכאן, שם זה הרבה יותר טוב מפה. ועכשיו, בעוד תף ממה, כתוב ככה, פעם אחת עמדנו לפניו ביום ראשון אחר שבת, והוליך ומת לפני חלונות ביתו, הייתה הלוויה והמת עבר על החלונות של הבית, והיו הולכים אחריו ובוכים, מספידים עליו כדרך העולם. ענה ואמר, המת מסתמה שוחק בליבו על שבוכים אחריו. אמר, הם בוכים, אבל המת כנראה צוחק על זה שהם בוכים. כי בוכים על שנפטר מן העולם, כאילו הם בוכים על זה שנפטר מן העולם, כאילו אומרים לו, הלא טוב אם היית מעריך עוד ימים בזה העולם, וסבלת עוד צרות רבות בזה העולם, והייתה לך עוד מרירות העולם. אז התלמיד שלו אמר לו, רגע, אבל לא גם שם לא אנוח מייסורים, כי הוא לא היה צדיק גדול, כי הוא לא היה צדיק כל כך גדול שלא יסבול שום צער גיהנום, אז גם שם יש לו ייסורים. הוא אומר לו, טוב, אבל על כל פנים עכשיו לפחות הוא יסיים עם הייסורים. יסבול מה שיסבול, ואז יכניס אותו לגן עדן. אז הוא אומר לו, רגע, אבל למה יחזור בגלגול עוד פעם? אז הוא אומר לו, תקשיב, אם הוא ירצה, הוא יוכל להתעקש ולהגיד שהוא בשום אופן לא רוצה לחזור לפה, אז לא יחזירו אותו לפה. אז הוא אומר לו, מה, וזה יעזור לו שהוא לא ירצה להתגלגל? אומר לו, בוודאי, אם הוא יתעקש ויגיד, עשו איתי מה שתרצו, רק אני לא רוצה לחזור, הוא לא יחזור. זה בהקשר של האנשים בוכים והמת צוחק. אוקיי, לכן, אל תהיה בטוחה שזה כל כך טוב לחיות, אבל מצד שני, גם יכול להיות שאין לך ברירה. יכול להיות שאחרי שתמות, היא תגלי שאת ממשיכה לחיות, ואז את באמת בבעיה. אני לא חושבת על הדברים האלה. הגיע הזמן שתתחיל לחשוב עליהם ברצינות. לא, יש בעוד... זה אולי יש עמים יותר טוב. לא, אני מסביר לך שמה שקורה אצל בן אדם, שהוא מת, נגיד, אז הוא מגיע לגן עדן, ואז הוא רואה את הצדיקים וזה, אוקיי? ואז הוא כבר נכנס לגן עדן, אז הוא כבר נכנס לגן עדן, אבל אז הוא מגלה שגם שם יש לו בעיות. אז הוא אומר, מה, כל מה שהתאמצתי ואני כבר בגן עדן, וגם יש בעיות, מה נעשה אז? ואז יש לו סיבה טובה לחזור. למה? כדי שהוא יוכל לשמוע את ההרצאות וזה של מה שאני הסברתי, כדי להיפטר מהרצון לגן עדן. טוב, בוא נמשיך בסיפור שלך. אוקיי, מה הפתרון? הפתרון הוא כזה, תקשיבי. ברגע שאת צריכה לבדוק מה התחושות הטובות שנותן לך כשאנשים מקשיבים לך. מה הדבר הטוב שיוצא לך מזה שאנשים מקשיבים לך? ובעצם מה הדבר הרע שקורה כשאנשים לא מקשיבים לך? ובעצם את צריכה להשיג את הטוב שאת מקבלת מזה שאנשים מקשיבים לך, להשיג את זה מתוכך, ואז לא תצטרכי שאנשים יקשיבו לך. הבנת? כשאתה מדבר, אני מבינה, ופתאום כשאתה אומר לי בניבת, אני פתאום זה נמחק לי. פתאום אני רוצה להגיד, כי אני מבינה, כשאתה מדבר אני מבינה. ופתאום אני... כשאתה מדבר אני מבינה. עוד פעם. כשאנשים מקשיבים לך, זה עושה לך טוב איכשהו. כן,
מה זה גורם לך להרגיש כאנשים מקשיבים לך, שהם מכבדים אותך? תראה לי לך, שהם מכבדים אותך, שמעריכים אותך, שהזמן שלך חשוב להם. שמוחאים לי כפיים. שהם מוחאים לך כפיים, יפה. כל הדברים האלה, כל הדברים האלה, זה דברים שעושים לך טוב. כן. אם את קובעת עם מישהו בשעה 7 והוא מגיע בדיוק בשבע, אז בא לו, מעריך אותי, והוא זה, והוא מתחשב בי, והוא לא מזלזל בי, נכון? ניצחתי. יפה. עכשיו, התחושות האלה, את צריכה להשיג אותן מתוכך. את צריכה... מה זה אני מתוכך? אני לא מבינה. מה זה אני צריכה להוציא אותי מתוכך? אני אסביר לך, אני אסביר לך. את צריכה את כל התחושות הטובות ש... תארי לעצמך שהיית הולכת ברחוב, ואנשים היו אומרים, ברוכה הבאה מלכת ישראל, משתחווים לך. הייתי נעלבת, לא... אוקיי, חצי מה... בסדר? תארי לעצמך שהלקוחות שלך היו באים בזמן, זה עושה לך כיף? אבל אם השתחוו לי, אז אני חושב שאני מפגרת, לא? לא השתחוו לך. יגידו לך כולם בוקר טוב, מה את רוצה, מה אפשר לעשות למענך. אני חושב שהם מלכים לי, לא רוצה. אוקיי, מה את כן רוצה? מה שאני אומרת, שעשו מה שאני... לא בא לך להגיד לשם מזוזי שמאלה ושהיא תזוז שמאלה, לדעת שיש לך את האופציה הזאת? מה, אני לא בזאת מתונת, אני אחשוב על השמש תזוז, מה? אני כולו לא רוצה שבן אדם יגיע בשבע, מה שאמרתי, לא רוצה שמש, לא רוצה ירח, יזוז. טוב, טוב, מה שאני מנסה להגיד לך, מה שאני רוצה, שמה שאני אמרתי, אבל זה אותו דבר. זה מה שיהיה. כן, זה אותו דבר, זה נכון. זה אותו דבר. זה נכון. זה נכון מאוד. מה זה משנה אם השמש לא עושה מה שאת רוצה, או בן אדם לא עושה מה שאת רוצה. טוב, מה שאני מנסה להגיד, זה בואי תנסי להבין. מה זה רוצה? אני מסביר לך, אני מסביר לך עוד פעם. יש תחושות טובות שנותן לך זה שאנשים מקשיבים לך. יש תחושות טובות. מה התחושות הטובות שזה נותן לך? זה כאילו... מה שרציתי, קיבלתי, זהו. יפה. יפה. את התחושה הטובה שיש לך ממה שרציתי, קיבלתי, את צריכה לנתק אותה מהקיבלתי. יש לך, תקשיבי, יש תחושה טובה. אני רציתי, קיבלתי את מה שרציתי, זה עושה לך תחושה טובה. אוקיי? כן. יפה. עכשיו, התחושה הטובה הזאת, למזלך הגרוע, היא תלויה בשתקבלי את מה שאת רוצה. צריך למצוא דרך להשיג את התחושה הזאת בלי להיות תלויה בזה שתקבלי את מה שאת רוצה. ברור. כי אם תמשיך להיות תלויה בזה במה שאת רוצה, אז את בבעיה כשזה לא קורה מה שאת רוצה. נכון. יפה. וזה הבנת, עכשיו תשאלי איך עושים את זה. אוקיי. אז תנסי לחשוב למה כשקורה את מה שאני רוצה, זה עושה לי טוב. למה? אני חושבת את עצמי. ואולי אפשר להרגיש את הטוב הזה גם בלי שקורה מה שאת רוצה. וואו, הלוואי. איך מגיעים לזה? על ידי שאת שואלת את עצמך, מי בכלל אמר שחייב להיות מה שאני רוצה? אולי אם תגלי שלא חייב להיות מה שאת רוצה, אז תהיי מרוצה גם כשלא קורה מה שאת רוצה. אני עושה את זה עכשיו. אוקיי. התחלתי. מיד שאני קראתי את הספרים שלך, כן, אני עושה את זה, ואני יכולה להגיד, שאני הרבה יותר מרוצה עכשיו, סטרט. כי אני הבנתי משהו, כן. אני הבנתי את מה שאתה כתבת בספר. הבנתי. לא את הכל. הבנת את מה שכתבתי, את מה שהתכוונתי ממה שכתבתי. אני יודעת מה אתה מתכוון, אני רואה מה אתה כותב. מה אתה מתכוון, אני לא יודעת. הבנת את מה שפרשת את מה שכתבת. אני עושה מה שאתה כתבת. אוקיי. זה לא אכפת לי, ככה ככה, זה עזר. אם כתוב לך לעשות שני דברים הפוכים, מה את עושה? כתוב שם הפוכים. אז מה את עושה? שם אני בבעיה. אז אני פה. כי מה אמרתי לך? חלק אני מבינה, חלק אני לא מבינה. בסדר, אני חושב שאת כולה... כן, לא, אבל זה... בספר, לא, אני מבינה. טוב, בקיצור, הנושא פשוט. כל התחושות הטובות של אגו, כבוד, ערך וכו' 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 שנובעות מזה שהם מקשיבים לך, צריך להשיג את זה במקום אחר. אוקיי, אז אני צריכה לשאול את עצמי. אז אני צריכה לשאול את עצמי, נכון? אז זהו. אז אני שואלת את עצמי 2, 3, 4 שאלות, ואחר כך אני לא יודעת מה לשאול יותר. אוקיי, אז אם את לא יודעת מה לשאול, מתקשרת אליו, שואלת אותו מה לשאול. למה לא אליך? קשה אליי. אז אתה תגיד לי, תבואי לפה. כי אם הוא לא ידע, ואני לא אשתי, שאני את אליה. אז תגיד לי, מכירה את הקו 16, תבואי לפה. אוקיי, אז לא, אני רוצה לדעת, למה... אחרי 3-4 שאלות, אני כבר לא יודעת מה לשאול. זה קשור להורים שלך. מה? זה כן קשור להורים שלך. כן? כי כשהיית ילדה ושאלת אותם שאלות, אמרו לך, תפסיקי לשאול שאלות. תפסיקי לשאול שאלות, את מפריע לנו, אל תשאלי שאלות. את לא זוכרת. את לא זוכרת ששאלת את אמא, למה ככה וככה? אמרה לך, אין למה, ככה. את לא זוכרת. את לא זוכרת.
אז אני מזכיר לך, איך אני יודע? כי זה אצל כולם אותו דבר. נו, ברור, זה מה שאמרתי קודם, בטח, אז אני מסביר לך שהסיבה שקשה לך לשאול שאלות זה כי פשוט התרגלת לקבל את המציאות איך שהיא ולא לשאול שאלות. כן. אז את לא מבינה את עצמך, בגלל שאת לא שואלת שאלות על עצמך. נכון. בוא נסכם את השיחה מההתחלה. אנשים מאחרים לפגישה, וזה פוגע לך באגו, עושה לך רע וכו' וכו' וכו'. הדרך לבדוק מה הדברים הטובים שיוצא לך מזה שהם מגיעים בזמן, מה הדברים הרעים שקורה מזה שהם לא מגיעים בזמן, ולנתק את התלות בהגעה שלהם בזמן. זה הכל. אז אתה לא יכול להגיד לי איזה שאלות אני צריכה לשאול? לדוגמה, מי אמר שזה חייב להיות מה שאני רוצה? מי אמר? ואז אני, מה אני חושבת? מי אמר? לא יודע. את חושבת שזה חייב להיות מה שאת רוצה? למה לא? כי זה, לא יודע. השאלה אם זה חייב. כי למה שאני לא ירצה? למה שאני לא ירצה שזה יהיה בדיוק? למה שאני לא ירצה ככה? כי אם תרצי שיהיה בדיוק מה שאת רוצה, יהיה לך רע אם לא יהיה את מה שאת רוצה. זה מה שקורה לכם? כן, זה מה שקורה לכם. אז תמשיך אני מבינה שאני לא צריכה לרצות כלום. את זה. מה? את זה. את עשי כזה טריק, את תרצי משהו, ואם זה קורה מה שאת רוצה, תגידי איזה כיף לי שקראת מה שאני רוצה, ואם יקרה לא מה שאת רוצה, תגידי מה זה משנה שאני רוצה. כן, זה מה שאני עושה עכשיו. יפה. אז זה עובד? כן. אה? שאלה איך זה עובד? בקושי. עובד לי. כי אני מספיק סבלתי, כי אני מספיק, למה זה יעבוד? כי אני כבר, בצד השני כבר ראיתי שכל כך הרבה... אם אתה שכנעי את עצמך, ב-100% ב-